שמי נילי בלק, אני בת 19, גרה בבית שמש. עליתי עם המשפחה של מארצות הברית ב-96. אנחנו שישה ילדים. בגיל 11, ההורים שלי התגרשו. הסתובבתי עם הרבה ילדים כאילו שישנו ושתו, פשוט חיפשו תשומת לב מאנשים אחרים, אבל לא מצאו את זה, אז היו ברחובות. והספורט, מקום שיכלתי כאילו יכול לברוח אליו, זה פשוט משהו שחיפשתי, משהו שלא היה לי בבית. אני עליתי לארץ בגיל 15, ב-2009. מההתחלה אני, היה לי מאוד קשה עם העברית, ממש, כאילו, אי אפשר להסביר את זה, אי אפשר להסביר את הקושי. את מגיעה ואת שונה וכולם מסתכלים עלייך ואין לך אף אחד חוץ מההורים שלך והאחים שלך. אני הרגשתי שאין לי כלום, כאילו, אני לא מעניינת, אני לא משהו, אני סתם בן אדם. אני רציתי שמישהו ישמוע אותי, אני רציתי שמישהו ישמוע את הקול שלי. חלה בלגן. היי, פאפה. How are you? How are you, darling? I'm fine. How are you? Rokter, my name is Khanas. Bore, peri hadma. She had so much interest to become a doctor. She started working with me, she started learning medicine. All of it, a sudden, she met somebody and that somebody gave her an address. This is the place where you have a boxing or kind of some physical activities. And that was it. And she's a girl, she's not a man. She has to have a family. She has to have a husband and yeah. Children. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל יהודי רב. ברוך אתה אדוני מלך העולם בין יום השביעי ששת למעשה, ברוך אתה אדוני מלך העולם הקודש לכל. אמר אבי בן קודש לכל, חכו תינו יכול, זה רק עזרו יום כאב, חכבים בלילה, יום פנה קצת תמר. Yeah, I'm going to talk about myself quietly. תמיד שואלים אותי איך את משלבת את זה בין הספורט לדעת, הרי את מתאמנת עם בנים, את הולכת עם גופייה, שואלים כאילו זה לא הגיוני שאת גם עטייה וגם הולכת ככה. ואני חושבת שכל אחד מוצא את הדרך שלו בדעת, וזה עניין של אופי ורצון. שני ההורים שלי תומכים בי, אבא שלי גם תומך, גו נילי, אבל לא מעבר לזה, לא משהו שהייתי רוצה קצת יותר. מה את חושבת על סטארקיס כחסות? כאילו נכון מה שאומרים שפשוט תפיצי ותשלחי ואחד אחד יתפוס. תשלחי. מבחינת המחשבה שלכם וניהול הכלל, זה אני רוצה לראות. עוד ישראל. איך התכוננו? בוא נתחיל, איך התכוננו? קבוצה, איך התכוננו? התאמנו הרבה יותר שעות, לבנו מוקדם, ישנו מיוחד. אוקיי, זה מה שקשור אלייך. איך את התכוננת לזה? עם 100% בראש, גוף תאילנדי? לא. לא גוף תאילנדי, 100% בראש הכנה לתחרות? או היו... אין דברים אחרים. מה? עשיתי הרבה שטויות, ואני מאוד מצטערת, כאילו, אני מצטערת על זה שעשיתי הרבה שטויות. אני חושבת אם הייתי יכולה ללכת אחורה, הייתי משתנה את זה. בשבילי כמאמן זה לא מתאים בכלל, אבל את, בגלל שאת משקיעה גם בכסף וגם באימונים שלא היית טובה בהם,
ואת יוצאת לאליפות אירופה, את חושבת שזה היה בסדר, אני איתך יותר קשה, אם לא תתני את ה-100%, אז לא יהיה שום תחרות. We will conclude this amazing... בשבילי לא להגיע למטרות האלה ולהישגים האלה, זה מאוד יחזיר אותי. השקעתי את כל החיים שלי ממש ברגע שהתחלתי וויתרתי על הרבה דברים. אני לא יודעת עד איפה אני יכולה להגיע, אבל אני רוצה להגיע כמה שיותר רחוק. אני בשאיפה כן להגיע לאולימפיאדת ריו באגרוף. אני יודעת מה אני רוצה, ואני פשוט הולכת על זה. אני אמרתי לכל העולם ששרה אברהם פה, כאילו, אני מנצחת ואני ממשיך, אני הולכת להמשיך עם זה, אף אחד לא הולך לעצור אותי.